שמה שקרה היה שביל, בשביל הזה הייתה תומה, ומשני צדי השביל היו שני בתים שהתקרה שלהם הייתה משותפת. יש מחלוקת ראשונים איך היה מהלך, מה היה בית אפשר, אבל לפי הרש"י, אז זה היה בתקרה הזאת, היה תומה, הייתה בשביל הזה, הייתה שמה, היה שמה בתקרה גיגית סדוקה שחיברה בין שני התקרות, כן? ובעצם מה שהם רצו לדעת זה האם הסדק הזה הוא טפח על טפח, ואז בעצם התומה שנמצאת מתחת בוקעת ועולה, או שלא. אם התומה לא בוקעת ועולה, אז היא יכולה להיכנס לתוך החלון של אחד הבתים, ואז הכהנים לא יכולים להיכנס לשם.